היום אין לי מצב רוח ואני ממש מתמודדת עם דיכאון ועם ה-OCD, ונמאס לי שאנשים לא מעריכים כמה אני עובדת קשה וכמה אני שורדת למרות ה-OCD שלי. אנשים לא מבינים את זה. זה קשה, זה הרבה אחריות שאני לוקחת על עצמי, שבגללי דברים לא קורים כמו שהייתי רוצה, שאני הורסת לעצמי, ואני יודעת שזה לא אני יודעת שזה ה-OCD, אבל ה-OCD הוא חלק ממני, ואז אני אומרת לעצמי שזה כן אני, ואני כן אשמה, וזה הכל בגללי, ואני צריכה להסביר את עצמי לאחרים, ולפעמים זה נשמע הזוי מה שאני אומרת, ולפעמים זה נשמע כאילו אני לא בסדר, וכאילו אני אומרת דברים שהם לא לעניין, אבל זה לא ככה, זה לא ככה. והלוואי ויכולתי לחיות בדיוק כמו כולם, והלוואי והכל היה קל לי, אבל בוא נודה בזה, בשבילי, בשביל אדם כמוני עם OCD, זה שאני עדיין בחיים, זה שאני לא פגעתי בעצמי בצורה בלתי הפיכה, זה שהלכתי ועשיתי צבא למרות זה, כדי להוכיח לאנשים שאני יכולה, זה שעשיתי תואר, זה שהגעתי לאן שהגעתי היום, זה הדברים שאני בעצמי לא מעריכה את עצמי עליהם, כמו זה שהוצאתי ספר. זה מרגיש לי מאוד טריוויאלי, וזה לא מרגיש לי כאילו הצלחתי לעשות מי יודע מה. ככה זה מרגיש לי. זה מרגיש לי כאילו אני פשוט כמו כולם, כי זה הבסיס. זה הבסיס, וכולם צריכים להצליח, וכולם אמורים להצליח בזה, ואם אתה לא מצליח ולא עושה את זה, אז אתה לא בסדר. אז זה לא הישג, אבל זה הישג. לשרוד את החיים האלה, להגיע למצב הזה שאני הגעתי אליו עכשיו, שאני עדיין מתפקדת, שאני יכולה לעשות דברים שלכולם נראים כל כך בסיסיים, שבשבילי הם גיהנום, ואף אחד מסביבי אפילו לא שם לב שזה קורה. אנשים לא רואים את זה, הם לא רואים את מה שהולך לי בראש, הם לא רואים את הסבל שקורה. אני נמצאת עם אנשים והם לא יודעים, הם לא רואים שום דבר, כי אני עד כדי כך טובה בלהסתיר את זה, כי כל החיים שלי לימדו אותי להסתיר את זה, כי אם אני לא מסתירה את זה אז מסתכלים עליי, אז מתייחסים אליי שונה, ואני רוצה שיתייחסו אליי כמו אל כולם, ואני רוצה את אותו הכבוד שמגיע לכולם. אני בסך הכל רוצה להיות אני ולהיות בסדר עם מי שאני, וזה קשה כשאף אחד לא מעריך ואף אחד לא מבין כמה אני מקריבה, ואני מקריבה את הכל.